לפעמים השמיים מכווינים אותנו, שאנחנו לא יודעים, אין לנו מושג. ובתום 3 שנים הוא קרא לי והתפנה תפקיד ראש אגף חקירות, והוא אמר לי, אני רואה בך את המועמד. ואחד הדברים המדהימים, שאתה יודע, אתה מתכנן ואלוהים צוחק. בטח. יום למחרת גיליתי שיש לי גידול גדול בראש. אבל זה גידול שעטף את כל גזע המוח. הגיע לסדר גודל של כמעט 9 סנטימטר. ולא מצאנו מי שינתח את זה בישראל. כאילו, היה מי שהיה מסוגל לנתח, אבל הוא אמר לי, הוא הסביר לי מה יקרה לי אחרי שאני בעצם יהיה משותק בחצי גוף, אפילפסיה ועוד כל. ואז בעצם אני זוכר שיצאתי מהמנתח הזה, היחיד בישראל שהיה מוכן עוד לגעת בי. טוב, אני מבין שבישראל כנראה אין אף אחד שיודע להתמודד עם זה כמו שאני רוצה. המחשבה לא גומרת, לא גומרת לצאת מהראש שלי. אני מקבל טלפון של המקביל שלי מהמוסד, ראש אגף התפעול של המוסד. מה העניינים, מה נשמע? ואני מתלבט אם להגיד לו, לא להגיד לו. ואני בוחר להגיד לו. והוא אומר לי, וואי, אתה מרשה לי לספר את זה ליוסי? אני אומר, לא איזה יוסי. הוא אומר לי, יוסי, ראש המוסד, יוסי כהן. אז אמרתי לו, עזוב, מה, אני פה לי מצרות שלי על יוסי כהן. הוא אומר לי, מה קרה לך? עשית איתו מלא מבצעים, ויוסי אוהב אותך, והוא כל הזמן מוסר לך דעשים. אז אני מספר לו, תן לי, מה קרה לך? יוסי יכול לעזור לך אולי. חצי שעה אחרי זה יוסי כהן מתקשר אליי, הוא אומר לי, פוזיילוב, מה, אתה חולה ואתה לא מדבר איתי? אז אמרתי לו, וואלה, יוסי, יש לך את כל האיראנים על הראש, את כל המוסד על הראש, אתה צריך את הצרות שלי. אז הוא אמר לי, תשמע, יש לי הרבה דברים על הראש, אז תכבד את הזמן שלי, אל תהיה מנומס, תגיד לי איך אני עוזר לך. גם אם יש מנתח אחד בעולם שיעזור לך, והוא נמצא בסעודיה, אני יודע לקחת אותך ולהחזיר אותך. ואז ישבתי וחשבתי, אמרתי, אתה מכיר את הרב פירר במקרה? אז הוא אמר לי, וואלה, במקרה אני לומד איתו פעם בכמה זמן שיעורי גמרא יחד. אחרי זה התקשר אליי הרב פירר, וגילינו שיש קבוצה חדשה בארצות הברית, שעושה ניתוחים בדרך שאף אחד מעולם אף פעם לא עשה. גילו שיטה לעשות את זה בסוג של אורטוסקופיה. להיכנס דרך האף, דרך, יש לי פה, אתה רואה איזה צלקת? כן. ודרך אחורי האוזן, והם הצליחו להוריד, נשאר לי, בוא נאמר, איזה פחות מסנטימטר. ברוך השם, כאילו הניתוח עבר כל כך בהצלחה, שיחסית השיקום היה מהיר. אבל אחד הדברים שהיה לי, ואני התלבטתי אם לספר את זה פה או לא, וברשותך אני אספר לך, היו לי 3 ניתוחים. כל ניתוח 10 שעות, יום וואו. כן, יום לא. בית חולים, אחד הכי טובים בעולם. בניתוח הראשון, אני הייתי במצוקה נשימתית מאוד מאוד קשה, והיה לי שם חיזיון של של המסדרון הזה שמספרים עליו. המוות קליני, כביכול. כן, לא היה לי מוות קליני, מוות קליני. כן, מה ש... לא, אבל כן. ואני במסדרון הזה, אני הולך במסדרון הזה, ואני חושב לעצמי, שוואלה, זה המסדרון שסיפר לי חבר שלי שחווה מוות קליני, אז אני כנראה, אני הולך לצאת. ואני הולך קצת, יודע, נרגש מחוסר ודאות, ו... ואני רואה איזה נקודה בוהקת לרחוק שאני הולך אליה, ואני עובר את, את האור הזה, ואני נכנס, ואני רואה בכניסה את אחותי זכרה לברכה, את מיכל, רב סרן מיכל סמארט, שנפטרה 20 שנה לפני, ואני רואה דודה שלי, דודה מרגלית, שנפטרה כמה חודשים לפני, שתיהן עומדות ביחד. זה מדהים, הם שתיהן היו נשים חזקות, בצורה לא רגילה, אבל בחיים שלהם הם לא היו, לא הייתה שם הכימיה גדולה, בגלל העוצמה ששתיהם הביאו, אבל שם הם היו בהרמוניה. דודה שלי מרגלית אומרת לי, תשמע, אתה לא מבין, אתה רואה את כל זה, ואז אני מסתכל, אני רואה בעצם זה אולם, זה סבא שלי היה ראש העדה הבוחרית בתל אביב, ואני רואה את הסיטואציה הזאת, אני רואה מרחוק את סבא שלי, וואו. עם שני החברים הכי טובים שלו, יושבים, ואחותי, ודודה שלי בכניסה, והם לא נותנות לי להיכנס. ואני ממש מרגיש צורך לפגוש את סבא שלי. רציתי לספר לו משהו, רציתי לספר לו שבניתי בית כנסת במטה שלנו בתל אביב. למה זה חשוב לי? פעם אמרתי לו, אני רוצה להיות מדען טילים. אז הוא אמר לי, מצוין, תהיה מדען טילים, אבל גם תבנה בית כנסת, זה חשוב לבנות בית כנסת. ורציתי לספר לו שבניתי בית כנסת, והם לא נותנות לי להיכנס. ואז אני רואה שסבא שלי מסתכל עליי ומסתודד עם שני החברים הכי טובים שלו, שאני לא זוכר איך קוראים להם, כי סבא שלי נפטר כשהייתי בן 3.5-4, משהו כזה.
הוא אמר לך בגיל 3.5-4, תבנה בית כנסת? כן, כן. הוא בנה בתי כנסת, כן. אני רוצה לספר לו את הדבר הזה. ואז שני החברים שלו באים אלינו, והם שואלים את דודה שלי ואת אחותי מי זה, כי הם לא מכירים אותי, אני גדול, והייתי ילד קטן, ואני לא זוכר איך קוראים להם. אז היא אומרת להם, זה מוישלה של אסתר. הם אומרים לי, איזה יופי, מוישלה של אסתר, בוא תיכנס, באת לחגים. זה היה יום שבת לפני ראש השנה. אז אמרו לי, איזה יופי, באת לחגים, בוא תיכנס, תגיד שלום לסבא. ואז דודה שלי מתנפלת עליהם וקוראת להם בשמות שלהם. היא קוראת להם ארון מלאקוב, שמחותשה. לכו מהר לאבא שלי, מוישלה, אל תדבר איתם. שמעת? היא אומרת להם, לכו לאבא שלי, הוא לא יבוא. ואני, אחותי לוחשת לי באוזן, תעשה מה שדודה מרגלית אומרת לך. ואני בשוק מכל האירוע. גם בכל זאת, לדבר ככה לחברים של סבא, לא יפה. אז אני אומר לדודה מרגלית, כאילו, מה קרה לך? זה החברים הכי טובים של סבא, איך את מדברת אליהם? אז היא אומרת לי, מוישה, למה אתה לא מבין? אתה צריך לחזור. אתה לא יכול להישאר פה. ואני אומר לה, בסדר, אז אני אשאר רק לשבת, ואחרי זה אני אחזור. היא אומרת לי, לא, אתה לא יכול להישאר פה. ואז אחותי אומרת לה, אז אולי רק לשבת. ואז היא אומרת לאחותי משהו בבוחרית, שאני לא מבין בוחרית, אז אני לא יודע מה היא אמרה לה. ואני פתאום מסתכל, ואני בעצם רואה שכל מי שנמצא שם באולם, זה אנשים מהמשפחה שלי, שכבר לא חיים. ואני מבין שבעצם נותנים לי את האופציה להיות, להיכנס פנימה, או לחזור. אז אני שואל את דודה מרגלית, למה אני לא יכול להיות פה? אז היא אמרה לי, תסתכל למטה, מחכים לך. ואני מסתכל למטה, ואת יודע מה חשבתי שאני אראה? אני חשבתי שאני אראה אנשים שיצלתי את החיים שלהם, כתוצאה מזה שסיכלתי פיגועים. אבל מה שראיתי, זה את העובדים שלי מהתפעול, מתפללים עליי. עכשיו אני לא ידעתי. אבל מסתבר שהם הקימו קבוצות לימוד בכל הארץ, וכשאני הייתי בניתוחים, הקבוצות לימוד ישבו ולמדו עליי. ולמדו והתפללו, ואני בדיעבד מבין את את הסיפור של התפילה, של זה שבעצם אני עשיתי אותם מאושרים, הם בעצם הדבר הזה החזירו לי במשהו ש... מה אני אגיד לך? אי אפשר לתאר אותו. אני חי פה את 4 שנים האחרונות, הרבה בזכות זה שאנשים התפללו עליי ורפואה נהדרת, ואנשים שידעו להתגייס בשבילי ברגע האמת. ואחד הדברים המדהימים זה שאני לא סיפרתי את הסיפור הזה הרבה זמן. אתה יודע למה? כי אתה מבין שזה קצת הזוי. לא כולם יכולים לחיות עם סיפור כזה. אני רואה את זה כדבר הכי אמיתי שיכול להיות. אתה מבין, כאילו זה לא חלום, אין שום חלום שאתה תזכור ככה פרטי פרטים, מה זה אמר לזה, שמות של אנשים שאתה לא מכיר, זה לא הגיוני. עכשיו, אתה רוצה לשמוע את הדבר הכי לא הגיוני? ששנה אחרי, באה לי הבת של דודה מרגלית, שרה לה, היא אומרת לי, אתה יודע, אני רוצה לספר לך משהו. בלילה של הניתוח הראשון שלך, ב5:00 לפנות בוקר, חלמתי על אמא שלי, זה השעות של הניתוח. ואמא שלי אמרה לי, תתעוררי ותתפללי על מוישלה. כי, והיא אמרה לי את זה בבוחרי, תקומי ותתפללי על מוישלה, כי אם לא תתפללו עליו, אם מוישלה לא יחזור, אמא שלו תמות. וכשהיא אמרה לי את המשפט הזה, אם מוישלה לא יחזור, אמא שלו תמות, זה מה שהיא אמרה לאחותי בבוחרית, כשאני הייתי בניתוח. אתה מבין את זה? זה הקטע המטורף. שאת זה, עם כל זה שאמרתי, וואלה, קסמים רצו לי בראש, אתה יודע, הניתוח וכל מה שזה, אבל את המשפט הזה להגיד, שאף פעם לא אמרתי אותו לאף אחד, שהיא ידעה לבוא שנה אחרי, להגיד לי, אתה יודע, זה הסיפור, ואימא שלי אמרה לי, ואמרה לי את המשפט בבוחרית, את הסוף שלו, זה הסוף שלו. ואמרתי, וואלה, זה פשוט מטורף. וזה גם הוכיח, כל פעם שאנחנו מקבלים, אתה יודע, בהודעות תפוצה בוואטסאפ, על תתפללו, תקראו פרק תהילים לזה, להצלחת זה, שזה פיגוע או משהו, כן. מישהו צריך את העזרה שלכם, בוא נזי, יש לזה כוח. יש לזה כוח. אתה הוכחה קיימת לדבר. לתפילה, אני גם מאמין שיש לזה כוח.